יום שלישי קבוע אחרי מנחה, תהיה שיחה. הייתי מגדיר אותה דרכים בעבודת השם מתוך פרשת השבוע. והתייחסות לעבודתנו בישיבה, גדילתנו הרוחנית, וגם כשצריך ענייני השעה. הישיבה היא בעצם מקום של ידע, עיון, בקיאות, מחשבה, הלכה, לומדים הרבה מאוד ידע. אבל צריך להבין שאולי הדבר המרכזי שצריך לקבל, שבלעדו הידע לא יישאר לחיים, והקשר הנפשי של האדם עם בורא עולם. הקשר הנפשי הזה, הרגשה שהקדוש ברוך הוא ואני נהפכים להיות אחד, התורה ואני נהפכים להיות אחד, אני ממש מרגיש שאני קשור לזה, אני מרגיש שהקדוש ברוך הוא אבא, אני מרגיש שהוא איתי, אני חי אותו. הייתי אומר שזה בעצם המשנה באבות, כל שיראת חטאו קודמת לחוכמתו, חוכמתו מתקיימת. וכל שחוכמתו קודמת ליראת חטאו, אין חוכמתו מתקיימת. כלומר, מתי החוכמה תתקיים? מתי הידע שיש לי באמת יישאר לחיים? זה יתקיים, זה יישאר, זה יהיה משהו שבאמת ישפיע עליי? אם יש לי יראת שמיים. ואני לא חושב שהכוונה פה עכשיו זה דווקא יראה ולא אהבה. אני חושב שהיראה פה כולל גם אהבת השם. אבל כשיש לי את אהבת השם, כשאני מרגיש מחובר, אז החוכמה תישאר לשנים. והתורה תישאר לשנים. ואם אין לי את יראת השם, אז כל החוכמה הזו לא תשפיע על החיים, לא תישאר על החיים. אני מבקש היום לדבר מתוך הפרשה א', על החשיבות של הקשר הנפשי הזה, להוכיח את הדברים, ודבר שני, איך מגיעים לזה? אנחנו נבוא ויגיד, טוב, אני רוצה קשר נפשי, איך אני מגיע, איך אני עושה? ואני רוצה להציע שתי דרכים עיקריות, והכל מתוך הפרשה. בן סורר ומורה הולכים והורגים אותו. רבי יוסי אומר, וכי מפני כן הגמרא בסנהדרין, וכי מפני שאכל זה תרמסר בשר ושתה חצי לוג יין האיטלקי, אמרה תורה יוצא לבית דין להסתכל, אלא הגיעה תורה לסוף דעתו של בן סורר ומורה, שסוף מגמר נכסי אביו, יוצא לפרשת דרכים, מלסתם את הבריות. אמרה תורה, ימות זכאי ואל ימות חייב. מדהים. אז בעצם בן סורר ומורה לא חייב מיתה. מה שהוא עושה כעת, הוא כל היום רק נמצא בתענוגים, יין איטלקי, בשר, תרמיטר בשר, כל היום נמצא בתקשורת, כל היום נמצא בעולם אחר, בהנאות העולם הזה, וחמור מאוד, אבל זה עדיין לא מחייב מיתה. אז למה הורגים את בן סורר ומורה? ימות זכאי ואל ימות חייב. כלומר, יש עולם הבא. עולם הבא הוא יותר חשוב מעולם הזה. אם אנחנו ניתן לחיות עוד 20 שנה בעולם הזה, לא יהיה להיות עולם הבא. כי הוא יהרוג בני אדם. אז אני מעדיף לקחת לו 20 שנה בעולם הזה, כדי שעכשיו הוא יזכה לעולם הבא. שימו לב, איך העולם הבא נכנס לתוך התורה.
איך השאלה, איך מסתכלים על דברים אחרת מהראייה הפשוטה? הראייה הפשוטה היא שאתה עושה לו עוול, אתה רואה אותו. אתה עושה דבר נורא והיום לבן סורר ומורה. הראייה עמוקה, אתה עושה לו טוב. כי בזכות ההרג הזה, הוא חי עולם הבא. אז אני חושב שהמסר הראשון, או לפני ש... תחיה עולם הבא. דיברנו כבר, שדרך השם הרמח"ל מדבר שכל התפקיד שלנו להיות בעולם הזה הוא כדי לקנות את המדרגה הגבוהה של העולם הבא. יהודי צריך כל הלילה ללכת לישון ולשאול את עצמו מה עשיתי היום בשביל עולם הבא. מה עשיתי היום בשביל לקנות את מדרגה הגבוהה ביותר שלי בעולם הבא? שימו לב, זו פרספקטיבה אחרת על החיים בכלל. אתה לא חי בשביל ההווה, אתה חי לחיי נצח, אתה חי לעולם הבא. אתמול נכנס אליי תלמיד וביקש הסבר איך האכזריות הזו שהולכים והורגים את עמלק. יש כמה הסברים, נוציא מדבר על זה באריכות. אמרתי לו שעושים את העמלק את הדבר הטוב ביותר שאפשר. כי בזכות זה שהעם הזה נהרג, העם הזה מקדש שם שמיים ביותר. עושה תיקון על מה שהוא עשה אז. כי הקדוש ברוך הוא אמר להרוג אותו, וכשהורגים אותו אז עושים את צו השם, וממנו הוא כלי לשרת את דבר השם בעולם, וזה זכותו. ולכן עושים עם עמלק חסד, כמו עושים עם בן סורר ומורה חסד. והסתכלות אחרת לגמרי מההסתכלות הרגילה שלנו. וכשבחור ישאל אותי למה אני פה בישיבה, התשובה, אני פה בישיבה כדי להסתכל הסתכלות אחרת, הסתכלות אמיתית. כדי לחיות חיי נצח ולהסתכל על הדברים בצורה של נצח. כי ימות זכאי ולא ימות חייו. אז המסר הראשון, בואו נכניס לתוך צורת המחשבה שלנו את קניין עולם הבא. ואנחנו פה בשביל זה. זה המסר הראשון שעליו אני מבקש לדבר היום. אבל בואו נלך הלאה. בואו נראה מה קורה עם ישמעאל. אומר בראשית רבה, אמר רבי סימון, קפצו מלאכי השרת לקטרגו. אמרו לפניו, ריבון העולמים, אדם שהוא עמית להעמית את בניך בצמא, אתה מעלה לו באור? מה פתאום אתה עושה נס עם ישמעאל? הבנים של ישמעאל עד היום נלחמים בנו. רוצים להרוג אותנו. אז מה פתאום אתה הולך ועושה לו נס? אמר להם, עכשיו הוא צדיק או רשע? אמרו לו, צדיק. אמר להם, איני חב את האדם אלא בשעתו. ולמה אצל השנים לא עושים את החשבון של העתיד? אני מבקש להביא שתי תשובות, ומכל תשובה ללמוד הרבה מאוד. אומר הרב קוטלר, ונראה, דנידון על שם סופו אין הכוונה רק דנידון עבור המעשים שעתיד לעשות, אלא ביהוד הוא באמת נידון על משהו עכשיו. וזה גוף העוצם החית, מה שהעמיד עצמו במצב כזה. הוא מרגיל את עצמו בהרגל שיפתח לנסתם את הבריות, ומאחר בעיקרו למלא תאוותו ולעבור על דברי תורה, ממנו הוא עומד במצב שיהיו מעשיו רעים ומגוונים עד שיגיע לרציחה. וזה גוף שמרגיל עצמו בכך, הוא הולך מדחי אל דחי, הוא חטא גדול מאוד.
וכבר עכשיו מונח כל מצבו הרוחני שלבסוף, כיוון שזהו הכנתו וחינוכו, ועל זה מתחייב החמורה שבמיתות. דעתם באמת היה באותה שעה ישמעאל צדיק, אלא בשביל שלא יצילו אותו, בשביל שעתידים בניו להמית ישראל בצמא, על זה נאמר באשר הוא שם. אבל בן סרור ומורך היה באמת על כל מה שהוא עכשיו. הרב קוטלר מתייחס לשאלה של רב אליהו מזרחי ואומר, בן סורר ומורה הוא בפוטנציאל כבר רוצח. ומכיוון שהוא בפוטנציאל כבר רוצח, לכן אני אומר את הדבר הזה שנידון השם סופו. כלומר, לא מסתכלים על המעשים, המעשים באמת עכשיו הוא עוד לא רוצח. מסתכלים על הפנימיות. אני אספר לכם סיפור ששמעתי אותו וגרם לי הרבה לחשוב. היה בחור בישיבה תיכונית מסוימת, התעצבן על החבר שלו, לקח סכין וקרע לו חלק מהחליפה. הראש הישיבה ראה את זה, והראש הישיבה אמר, הוא יהיה רוצח. אחרי הרבה שנים הוא רוצח. כלומר, זה כבר היה בפנים. בפוטנציאל זה כבר היה בפנים. אני חושב שאנחנו מתרגלים, ומפה אני רוצה ללכת עכשיו, מה קורה אצל ישמעאל? עוד שתי דקות. מה קורה אצל ישמעאל? לא רק שלא היה לו פוטנציאל שרוצח, אלא בואו נראה מה קורה. למה באמת השם עושה לו נס? ותושב מנגד ותישא את קולה ותבך, וישמע אלוקים את כל הנער. שימו לב, ישמעאל ניצל לא בגלל שהגר מתפללת, אלא בגלל שהוא מתפלל. בואו נראה מה הייתה התפילה של הגר ומה התפילה של ישמעאל. הגר אומרת, אתמול אמרת לי הרבה זרחה, ועכשיו הוא מת בצמא? אומר המדרש, מתכת דברים כלפי מעלה. היא באה כמו עורך דין. הבטחת לי משהו, איך אתה לא מקיים? כשמישהו בא לקדוש ברוך הוא כמו עורך דין, הקדוש ברוך הוא לא מקבל את התפילה שלו. ישמעאל מתפלל, אלוקי אברהם אבי. אלוקי אברהם אבי. יש לפניך תוצאות מים. קח את נפשי ממני ואל אמות בצמא. ישמעאל אומר, קדוש ברוך הוא, אתה עושה הכל. אתה משגיח, אתה בורא עולם. אתה תחליט מתי אני אמות. אני לא יכול לסבול את הצמא הזה. קח אותי בבקשה כמה שיותר מהר. שימו לב, הוא בכלל מתפלל לא לחיות, הוא מתפלל למות. אבל הוא מתפלל מתוך הבנה שהקדוש ברוך הוא מנהל עולם, והוא קשור אליו, אלוקי אברהם אבי. הבן סורר ומורה לא מרגיש שום קשר, ולא רק שאין קשר, יש כבר פוטנציאל של רציחה. לכן אני אומר, יש פוטנציאל של רציחה, ימות זכאי ועל ימות חייב. ימות זכאי ועל ימות חייב. ישמעאל קשור לבורא עולם, שמעאל מתפלל לבורא עולם. אתה משגיח, אז הקדוש ברוך הוא עושה הפוך ממה שהוא מתפלל, אבל הוא קשור. לכן לא שייך פה להגיד ימות זכאי ימות זכאי ועל ימות חייו, אלא באשר הוא שם. אני רוצה ללמוד מהרב קוטלר הזה, בעיקר עכשיו שאנחנו נמצאים באלול,
אני חושב שהרבה פעמים אנחנו בוחנים את הדברים שלנו לפי המעשה. אז לפי המעשה, בן סורר או מורה, לא צריך למות. אני חושב שנלך מדרגה גבוהה יותר. ננסה להבין מה קורה בנפש שלנו. כמה הנפש שלנו משתוקקת לבורא עולם. כמה הנפש שלנו רוצה לעשות טוב. כמה אני באמת מרגיש מחובר. ולהסתכל על הקול הפנימי שלנו, ועל התוך שלנו, והפנים שלנו. זה מה שהרב קוטלר אומר, שהפנים של בן סורר ומורה הוא ריקנות, הוא ניתוק, הוא חוסר קשר. והפנים של ישמעאל הוא כן קשר. לכן הקדוש ברוך הוא שומע לישמעאל, ואילו בן סורר ומורה הורגים אותו, כי הפוטנציאל כבר קיים. אנחנו מדברים על תשובה, אנחנו מדברים על משהו פנימי, על איפה מהלך הנפש. וכשאני מדבר על קשר נפשי לתורה, קשר נפשי לאלוקים, זה לא השאלה עכשיו איך זה מתבטא, אלא קודם כל איך הקשר פנימה. אני יכול לשבת וללמוד כי זה סדרי הישיבה, אבל אני באמת לא מרגיש קשור. זה לא יחזיק מעמד. הסדרי הישיבה יחזיקו מעמד רק בישיבה, ברגע שאני אצא החוצה, זה לא יחזיק מעמד. אני ארגיש קשור, אני ארגיש מחובר, אני ארגיש שאני ותורה זה אחד, אני והשם זה אחד, כל מקום שאני אלך. יראתו קודמת בחוכמתו, הכל יישמר, הכל יהיה. ולכן אני חושב שאנחנו צריכים לכוון את ההסתכלות שלנו, ואת התשובה שלנו, ואת הבחינה מי אנחנו, לא רק בתוצאות, לא רק במעשים, אלא בתוך הפנימי. עד כמה אני באמת משתוקק לבורא עולם? עד כמה זה חשוב לי? עד כמה אני חי את זה? ואם לא, אז בואו נחשוב איך אני מגיע לזה. וזה יהיה החלק השני של השיחה. בואו נחשוב איך אני מגיע לדברים האלה. כן, מישהו רצה לשאול? רצית לשאול? אני תקווה. הודו להשם כי טוב. כן. סליחה? הראש ישיבה לא אמר את זה לו. הוא לא רצח בגלל שאמרו לו. לא. לא יש לאדם בחירה חופשית. לא בגלל שמישהו חושב לכן הוא יעשה דבר כזה. אבל אני רק, לא משנה, המשל הוא רק משל, הוא לא החשוב פה. אני רק רוצה להגיד לעצם הדבר, עצם הדבר של להסתכל על התוך, להסתכל על הפנים. אנחנו הרבה פעמים מודדים את עצמנו בצורה טכנית, ואני אומר, תמדוד את עצמך בצורה פנימית. כן, עמית. לא, רוב אדם שמנותק לגמרי, הסיכוי שהוא ישתנה מאוד קטן. וזה באמת מוביל אותי, השאלה שלך מובילה אותי לפשט של המהר"ל. המהר"ל ייתן את התשובה לדבר. המהר"ל שואל גם כן מה ההבדל בין ישמעאל לבין בן סורר ומורה, והמהר"ל עונה תשובה אחרת מאשר הרב קוטלר. אומר המהר"ל בגור אויה, ויש לו תרת ולא קשה מדי. דעדק אמר, אין האדם נידון אלא לפי מעשיו של אותה שעה, היינו בית דין של מעלה, שהם דנים את האדם כפי אותה שעה. אבל בית דין של מטה, דנים השם סופו, כדי להצילו, ולכן הם דנים אותו כדי שלא ימות בדיניהם חייו. אומר המהר"ל תשובה אחרת, לא הפוטנציאל פה מול הפוטנציאל פה, אלא ישמעאל זה הייתה החלטה של בורא עולם, ובן סורר ומורה זה בית דין הורג אותו. מה הפשט? מה זה משנה אם זה בית דין או בורא עולם? הפשט הוא שבית דין הולך לפי פרקטיקה.
בית דין הולך לפי רוב, בית דין הולך לפי הפרקטיקה, רוב הסיכויים שהוא לא יחזור בתשובה, וממילא בית דין הולך לפי רוב, תשובה לך עמית לשאלה. ובפרקטיקה רוב הסיכויים שאנחנו עוזרים לו כדי לפחות יהיה לעולם הבא, הקדוש ברוך הוא הולך לפי האמת הטהורה ולא לפי הפרקטיקה. ובאמת הטהורה באשר הוא שם. ופה אני מבקש לדבר על החשיבות של הפרקטיקה. אני מיד אענה על השאלות. כן, אולי אני אענה קודם על השאלות ואז אני אמשיך על החשיבות של הפרקטיקה. בין זה. עוד פעם, אם לא היה עדיף, מה? שמה? רגע, רגע, פרקטיקה זה לא הרב קוטלר, אתה רוצה לדבר על פרקטיקה, זה המהר"ל. לא, אבל מה שהרב קוטלר אומר, שאם עכשיו הפוטנציאל טוב, אתה לא יכול ללכת לפי הפרקטיקה. אתה יכול ללכת לפי הפרקטיקה רק אם זה מצטרף לכך שכבר יש לו פוטנציאל של רציחה. אז זה מה שאמרנו, כשיש את השילוב של השניים, הוא עכשיו בפוטנציאל של רציחה, פלוס זה שאני עושה לו טוב עכשיו, שימות זכאי ולא ימות חייו, ואני אלך לפי רוב, שהוא רוב שהוא לא יחזור בתשובה, לכן אני הורג אותו. אבל אני הולך, אבל זה בדיוק מה שהמהר"ל אומר, הולכים לפי בית דין, בית דין הולך לפי רוב. אין הדיין אלא מה שעיניו רואות. מה? אבל הרב קוטלר אומר, אני הולך לפי הפוטנציאל, פלוס החשבון של ימות זכאי ולא ימות חייב. השילוב של השניים. אז השילוב של השניים, אומר שאני, לא מה אני צריך לעשות? אם יש לו כבר פוטנציאל של רוצח, פלוס זה שימות זכאי ולא ימות חייב, שני הדברים האלה גורמים לי לדין התורה. הלאה. כן, אלון. בגלל שהקדוש ברוך הוא הולך לא לפי פרקטיקה, אז השיקול של ימות זכאי ולא ימות חייב לא קיים. כי השיקול של ימות זכאי ולא ימות חייב הוא שיקול של פרקטיקה. אבל האמת היא לדון את האדם באשר הוא שם, וישמעאל באשר הוא שם הוא בסדר. אבל אמרנו שהקדוש ברוך הוא לא הולך לפי פרקטיקה. עתיד זה כבר, בוא נעשה עכשיו, כי כדאי לו. המילים כדאי לו לא קיימות אצל בורא עולם. בורא עולם לפי הולך לפי האמת הטהורה. מה? לא, האמת הטהורה אומרת שעכשיו הוא זכאי, אז אי אפשר לעשות את זה. נכון, זה האמת, זה מה שאומרת האמת הטהורה. כן, שמה? עוד פעם, סליחה, אני אומר, הרוב הסיכויים שלו ובפרקטיקה הולכים לפי רוב. אדם שמנותק לגמרי, רוב הסיכויים שלו יחזור בתשובה. ובפרקטיקה אני הולך, בית דין של מטה הולך לפי רוב. זה דיון בפני עצמו, זה לא קשור לנושא שלנו. כן. שני דברים בדבר. א', אני קודם כל דיברתי על הכיוון השני. אם אתה עושה טוב, אבל באמת בפנים אתה עושה זה מתוך אילוצים, ולא בגלל שאתה באמת טוב בפנים, אז תדע שזה לא יחזיק מעמד. אם אתה לומד רק בגלל שזה סדרי הישיבה, אז זה טוב בתוך שלב ביניים, אבל זה לא יחזיק מעמד שאין סדרי הישיבה. אז קודם כל דיברתי על הכיוון השני. שתבדוק את הפנים שלך, לא אמרתי שאם אתה עושה דברים רעים ואתה טוב בפנים אז זה בסדר. אבל אמרתי שאם אתה עושה מעשים טובים, אבל באמת זה לא נובע מבפנים, זה מתוך שלא לשמה בא לשמה, בתוך שלב ביניים זה בסדר, אבל תדע שזה שלב ביניים. אל תחשוב
אל תחשוב שאתה בסדר. היה לי בחור שלמד פה מאמני חוץ לארץ. אמר לי הרב, יש ישיבה אוניברסיטי, מקום בארצות הברית שלומדים חצי קודש, חצי חול, הוא רוצה ללכת לאוניברסיטה שאין את הדבר הזה. אמר לי הרב, אם אני לומד פה 12 שעות, בטוח שאני אוכל ללמוד שם 3 שעות. ו3 שעות מספיק לי. הוא מדע את עצמו לפי מה שקורה לו עכשיו. הוא אמר, שם אני אמד 3 שעות. שבוע אחרי שהוא היה שם, הוא הרים לי טלפון, בוכה, לא למדתי דקה. כי הוא מדע את עצמו במתמטיקה, הוא לא מדע עצמו מה קורה בפנים. אבל כשהוא הגיע פתאום לאווירה אחרת, בפנים זה לא היה, אז הוא גם לא למד דקה אחת. היופי של הבחור היה שהוא היה כנה עם עצמו ואמיתי, והוא עבר מקום. הוא הבין שעדיין צריך את המסגרת, כי הוא לא בדק את עצמו פה, בפנים שלו. אם היה בדק את עצמו בפנים שלו, הוא היה מבין כבר עכשיו ששם הוא לא יצליח. זה מה שאמרתי. לא דיברתי על ההפוך. אבל אני רוצה, אז המהר"ל אומר, בית דין של מטה הולך לפי פרקטיקה, בית דין של מעלה הולך לפי חשבונות שמיים. כן. ממה? על פי רוב, לא פוטנציאל עתידי, על פי רוב. והרוב הסיכוי שהוא ימות חייו. אבל התורה אמרה לאלף שבית דין שמה אתה הולך לפי רוב. מה? אבל הקדוש ברוך הוא בית דין של מעלה לא הולך לפי הפרקטיקה. הוא הולך לפי האמת, האמת היא לדון את האדם באשר הוא שם. כי האמת היא שעכשיו אני לא מסתכל על העתיד. זה רק כדאי לי. להגיד אני ארוג אותו עכשיו כדי שלא יגעו הבנים, זה כדאי, זה רווח כדאי. זה לא האמת. האמת היא באשר הוא שם. בית דין של מטה עושה חשבונות של כדאיות. בואו ניקח דוגמה אחרת. בית דין של מטה, היום זה לא קיים כי אין לנו סנהדרין, אבל בית דין של מטה כופה על המצוות. בבית דין של מעלה יש בחירה חופשית, אין דבר כזה כפייה. כי באמת אין כפייה. אבל בית דין של מטה כופה, כי אם אתה לא תעשה מצוות אתה תזיק לשני, ואתה תיצור אווירה לא טובה. לכן בית דין של מטה מסתכל על הפרקטיקה, בית דין של מעלה מסתכל על האמת. ואני אומר רבותיי, לפעמים, עוד דקה אחת בבקשה, לפעמים אנחנו מסתכלים מדי על האמת ולא על הפרקטיקה. אני רוצה להגיע למשהו, אבל אני לא מספיק שואל את עצמי איך אני אגיע לשם. בואו ניקח סינון, סינון לטלפון, סינון לאינטרנט. באמת בתיאוריה לא צריך את זה. אדם יכול בתיאוריה שיהיה לו, והוא יהיה מספיק חזק וכולי, וידע מתי כן ומתי לא. אבל אם אני מסתכל על הפרקטיקה, כל כך הרבה אנשים נופלים בזה. וכל כך הרבה אנשים צ'יק צ'ק מגיעים למקומות שלא צריך. אתה תעזור בפרקטיקה ותעשה סינון בטלפון ובאינטרנט. ואל תגיד לא, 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 זה לא אמיתי. אמיתי זה שלא יהיה. נכון, בתיאוריה כן, בבית דין של מעלה אתה צודק. אבל בבית דין של מטה תסתכל על התוצאות, תסתכל על הכדאיות. אל תכניס את עצמך לניסיון שאתה יודע שאתה לא יכול לעמוד בו, או שרוב הסיכויים שלו תעמוד בו. בית דין של מטה הולך לפי רוב. אם אתה יודע שאתה נופל, אל תגיד, אבל אני צריך בלי זה, כי באמת התאורה אני יכול בלי זה. אותו דבר ראשון מעורר בבוקר. תאורטית אתה צריך לקום לבד, כמו דוד המלך שקם ב-12 בלילה כל לילה להגיד תהילים, נפשה אמרה. אבל אם אתה יודע שזה לא כך, שים שעון, שים חבר, שיעיר אותך. תשתמש בפרקטיקה כדי שבפועל תהיה, אל תפסיד את הפגישה עם המלך פה בבית מדרש. אז לפעמים הפרקטיקה כאילו מורידה אותנו. פרקטיקה כאילו אומרת, אני זקוק לדברי עזר. כן, אתה זקוק לדברי עזר. אבל בתור משהו זמני, תשתמש בו, העיקר שתגיע לתוצאה.
ולכן בבית דין של מטה, בעולם הזה, אני צריך להסתכל לא רק על היעד, אני צריך להסתכל על הפרקטיקה. מה יעזור לי להגיע ליעד? אם זה סינון, אם זה שעון מעורר, וכו' וכו'. אבל כל זה כדי להגיע ליעד. ממילא בבית דין של מטה, אני חייב ללכת בעולם המעשי, ולא רק בעולם התיאורטי. כן, רצית לשאול. סליחה? עוד פעם? הקדוש ברוך הוא יש לו את כל החשבונות. הוא מחליט עם אותו רשע מה הוא עושה איתו. זה כבר חשבונות שמיים. הקדוש ברוך הוא באמת יחליט על אותו רשע מה הוא עושה איתו. הלאה. אז אני רוצה להראות, בעיקר לפי הרב קוטלר, אמרתי אני רוצה להראות מתוך הפרשה את החשיבות של הקשר הנפשי. ישמעאל היה לו קשר נפשי, בן סורר ומורה אין לו קשר נפשי, לכן ישמעאל לא הורגים, בן סורר ומורה כן הורגים. ואני חייב לשאול את עצמי כל יום, בעיקר באלול, איך אני מחזק את הקשר הנפשי עם בורא עולם. כן, רק בקול בבקשה. כן, זה מה שנאמר, מתוך שלא לשמע בא לשמע. תתרגל, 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 ואחר כך כבר אתה תהיה כל כך בתוך זה, כבר לא תצטרך את זה. זה מביא אותי בדיוק לדבר הבא. השאלה שלך מצוינת, זה בדיוק השלב הבא ואחרון בשיחה. איך באמת מגיעים לקשר הנפשי? בחור יגיד, טוב, אני מאוד רוצה קשר נפשי, איך אני עושה? אני רוצה מתוך הפרשה של השבת הוועידה להביא שתי הצעות מעשיות שכל אחד יכול ליישם אותם היום, ובזה אני גומר את השיחה. פרשת השבת הוועידה כתוב, השב תשיבם לאחיך. אדם מוצא משהו, חייב להשיב אותו. באו ההורים ביום שני, פתאום בא אליי תלמיד עם אביו, קרם, זה היה אתה, נכון? בא תלמיד עם אביו, מצאו טבעת. מיד קראתי לאריה המזכיר שיבדוק אצל אנשים מי איבד, מצאו את הטבעת. אז השב תשיבם לאחיך. שואל השייח, למה זה כפילות? למה זה השב תשיבם? שכתוב, השבם, השיבם לאחיך. למה? התורה מקפידה על כל קוצו של יוד. למה כתוב השב תשיבם? אומר האלשך, כי מי יראה עבודת אחיו שורו או חמורו ויהיה מחמר אחריו ויניח כל עסקיו? השבת עבודה זה דבר קשה מאוד. קודם כל יש לי תאווה, ודבר שני אני צריך לבטל זמן, צריך ללכת לא ליום עבודה ולהתחיל לשים פתקים ולהכריז, ואם זה בהמה לטפל בה וכו' וכו'. זה דבר לא קל, גם בגלל החמדת הממון שיש לאדם, וגם בגלל התרחה שזה דורש. כי כן דרך בני אדם. השב פעם אחת, ואחר כך תשיב פעם אחרת. כי בראשונה, יעשה את זה על הכרח ציווי התורה. ואחר כך, תשיבה מעצמך, עד שלא תוכל להתעלם, כבר תרגיש שאתה לא מסוגל להתעלם. כלומר אומר האלשך, אתה יודע מה? למה כתוב השב תשיבם? בהתחלה תעשה את זה בגלל הציווי, מתוך שרירים. לא כי אתה באמת בפנים רוצה, אתה עוד לא רוצה. אתה רוצה לקחת את הטבעת לעצמך. אבל תעשה את זה כי התורה ציוותה. תעשה את זה בלא לשמע. ותעשה את זה עוד פעם, ועוד פעם, ועוד פעם, ועוד פעם, ועוד פעם. ועוד פעם, ועוד פעם. ומתוך המעשים נמשכים הלבבות. בסוף,
אתה כבר תגיע למצב שאתה תראה אבידה, אתה לא תוכל להתעלם. זה לא מציווי, זה מציאות נפשית. אתה תרגיש לא בסדר אם אתה לא תשיב, תרגיש שזה לא אתה. אתה כבר תהיה אדם כל כך מוסרי, ערכי, שאתה תרגיש, אני חוטא לאמת אם אני לא עכשיו אשיב לזה. אז הדרך הראשונה שאני רוצה להציע לציבור, איך ליצור את הקשר הנפשי, השב תשיבה. לעשות את הדברים בהתחלה בקושי, ללמוד שלושה סדרים זה לא קל, לעשות את זה בקושי, אבל לא לתת לעצמי שום הנחה. לעשות את הדברים בקושי, אבל לעשות אותם. ואחרי זה, בסוף זה יגיע אוטומטי, עד שלא תוכל להתעלם, לא תרגיש אותה, אם אתה לא לומד תורה, זה פשוט לא אתה. מי אתה? אני זוכר שהייתי נער, הייתי שנה בארצות הברית עם הוריי, זיכרונם לברכה, ואבי היה בשנת שבתון, והיינו בארצות הברית, ואז היה לנו טיסת חזור דרך מקום באירופה, היינו שם יום, ואז היה טיסה לארץ. וההורים שלי הזמינו איזשהו מלון באינטרנט, אולי במאז אינטרנט, אולי לא באינטרנט, אולי בצורה אחרת, אני לא יודע, בתור ילד, הזמינו מלון, וכשהגענו לרחוב של המלון, אז אני זוכר שאמרתי להוריי, זה לא מתאים לי להיות פה, ברחוב הזה. אנחנו מפה עוזבים. לא כי המצווה עכשיו, ולא כי עברתי הרגע איסו. כי הרגשתי שזה לא אני. ועל המקום הודענו לבעל המלון שאנחנו לא פה, והלכנו לחפש מלון אחר. זה לא תוכל להתעלם. וזה בא רק אם אתה אוטומטית עושה ועושה ועושה ועושה, זה מחלחל פנימה. המעשים גורמים לתוך, לפנים. בחור שאל אותי איך אני מגיע לקשר נפשי, התשובה היא עמלות בתורה ורדיפה אחרי מצוות. כל היום תרדוף, תעשה, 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 תלמד, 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 הקשר הנפשי יבוא. הנשמה מתרחבת, אתה שוקע בתורה, זה יגיע. זו העצה הראשונה המעשית. השב תשילה. תעשה את זה בהתחלה עם קושי, בסוף זה יהפוך להיות אוטומטי. והדרך השנייה, ופה אני הולך להגיד רבותיי חידוש גדול, אבל אני מאמין בו בכל אישיותי, כי זה מה שאני עברתי בחיים. הדרך השנייה זה מה שאומר הארוחה עם הקדוש על השבת אבידה. הוא אומר שהתורה לא דיברה רק על אבידה פיזית, התורה דיברה גם על אבידה רוחנית. יש הרבה אנשים שהם אבודים רוחנית. ויש לך חובה לתת את מה שאתה יודע ולקרב אותם. וכמו שאומר הרבי מחב"ד, אתה יודע א', תגיד א', תלמד א', אתה יודע ב', תגיד ב'. תהיה מוסר תורה עם מה שיש לך כעת. כל יהודי צריך להיות מוסר תורה. פרשה בו, אומר האור חיים, באה לרמוז חיוב התוכחות שצריכים בני כל חי לעשות לעם השם. כי תראה שור, אלה בני אדם שנמשלו כבהמות והם צאן קדושים והם נידחים, כמו שכתוב, נידחת, העובר פי השם יקרא נידח, ואספתו אל תוך ביתך, זה בית המדרש. בחור ישאל אותי איך אני מתקשר לתורה, התשובה היא תיתן תורה. תן, אתה בחור בשיעור א', אבל תן. אין דבר כזה שאתה נוסע שבת בלי שאתה נותן דבר תורה בתוך השולחן בשבת, ואתה מכין את זה פה בישיבה. ואם מותר לי לתת הצעה מעשית לכולם, אמרנו שאנחנו מדברים על פרקטיקה, אני מציע שיום חמישי בערב אחרי המשמר כל בחור במשך היום יכין לעצמו איזשהו מהלך בפרשה, איזשהו דבר תורה
יסב ליד המחשב, יכתוב אותו וישלח אותו להוריו, למקורביו, למי שאתם רוצים. כל בחור יושב בחמישי בערב וישלח דבר תורה לחברים שלו, למשפחה שלו. אני אשמע גם כמובן מקוטף. יש תלמידים שלמדו, גמרו כבבה ישיבה, כל יום חמישי בערב אני מקבל את הדבר תורה שלהם. הם כבר גמרו לפני שנים. כי כשאדם נותן, זה הקשר הכי גדול שלו. ובחור לא יגיד, אבל אני לא יודע. אתה לא יודע, אני גם לך עוד 3 שעות להכין דבר תורה. ודבר תורה זה לא להעתיק איזה משהו כתוב בספר. זה ללכת לפרשה, לשאול שאלה שמטרידה אותך, לחפש אחר כך פירושים וליצור איזשהו מהלך, זה לא צריך להיות שיעור כללי. ואת זה תכתוב, ואת זה תעביר. ופה בישיבה חבר'ה צריך להיות כל הזמן נתינה של תורה, אחד לשני. שבת הוא הולך לצאת שביבים, עיתון של הישיבה. ישבתי אתמול עם המערכת. אני חושב שהעיתון הזה צריך להיות במה לכתיבת דברי תורה שחבר'ה יכתבו אחד אחרי השני, כולם. כי כשאדם כותב, אז האדם מחדד את הדברים, וקודם כל לומד ומבין, ואחר כך הוא שואל את עצמו, איך אני כותב את זה בצורה שזה יובן לאחרים. וזה צריך להיות דבר שמקדש שם שמיים. לכן אמרתי למערכת שכל דבר הם צריכים לבדוק, אם זה מקדש שם שמיים. וכולם שיכתבו שם דברי תורה עמוקים, אמיתיים, ודברים מהנפש, אמיתיים. כי כשאדם נותן, אדם מתקשר לתורה. אחד השנים שהרגשתי בתור תלמיד את הקשר הכי גדול לתורה, זה היה בשנה שנה וב שלי פה, כשביקשתי מראש הישיבה רשות בימי שישי, שבמקום שרב יבוא מירושלים להעביר שיעור, אני אעביר שיעור. וישבתי להכין אותו ולתת אותו. יש הרבה דברים שהישיבה עושה, היא תכתוב מאמרים, חבר'ה יכתבו מאמרים לסוגיות. כשאדם נותן, אדם מתקשר. אז יש נתינה גדולה כמו לכתוב מאמר, ואנחנו נוציא חוברת של מאמרים של תלמידי הישיבה. ויש נתינה קטנה, יומיומית. אני ניגש למישהו שהיה קשה לו בשיעור, אני מסביר לו תוספות. אני מסביר לו מה זה שווה הנפש חתיכא דאיסורא. אני מסביר לו מה זה ספיק ספיק, אם זה מדין רוב או מדין לא או מדין רוב. אני פשוט, אין יום שצריך לעבור פה בן אדם בלי לתת משהו. אלה שתי הדרכים להתקשר ולהתמלא בקשר הנפשי לתורה. רדיפה אחרי עמל התורה, רדיפה אחרי מצוות ומסירת התורה, נתינת התורה. מסירת התורה זה לא מקצוע. כל בן אדם חייב ללמוד וללמד, אנחנו אומרים בתפילה, כל יהודי חייב. ולשם חבר'ה אנחנו צריכים להגיע. להתמלאות מלאה של תורה. שאני ארגיש שליבי מלא. והתשובה שאנחנו צריכים לעשות היא להסתכל על הפנים של האדם. איפה נפשי? איפה לבבי? יהי רצון שבאמת נזכה בבית מדרש הזה לשמחתה של תורה, חבר'ה, כי כשאדם נותן, אדם שמח. ככה הקדוש ברוך הוא ברא אותנו. אנחנו גם נעשה נתינה לכלל ישראל מחוץ לישיבה. התקשרנו לקהילת יהוד, וחבר'ה ייסעו שם בימי שישי, יהיו בבתי ספר ויעבירו שם דברים לכבוד שבת. נפגשתי השבוע עם ראש מועצת גזר, אמרתי לה שאני רוצה שחבר'ה פה יכינו חבר'ה לבר מצווה מכל היישובים. נעשה תוכנית של הכנת בר מצווה, אני רוצה שהיא תתגייס לדבר הזה. אנחנו צריכים להשפיע, אנחנו צריכים לתת. אבל אני מדבר עכשיו לא על פרויקטים. הפרויקטים הם חשובים וטובים, אבל אני מדבר על יומיומי, על נתינה יומיומית, חבר'ה. שפה בבית מדרש, שכולם יתנו וכולם אחד לשני, וזה יהיה השיח, וזה יהיה הדברים. כך נזכה
לתשובת אמת. כך נזכה להגיע לתשובה אמיתית, בזה שנמלא את ליבנו באהבת השם, וזה ייתן לנו כוח להתמודד עם הכל שחוכמתו, כן? ואני מסיים שוב עם המשנה, שנזכה כולנו כציבור וככל אחד כיחיד, כל שיראתו, יראת חטאו קודמת לחוכמתו, נזכה שבעזרת השם כל החיים כולם חוכמתו מתקיימת, אמן כן יהי רצון.